משה רבנו, רבותיי, מי היו השונאים הכי גדולים שלו במשך כל החומש? תעקבו, שני אנשים. קראו להם? נתן ואבירם. שני אנשים רשעים שלאורך כל הדרך חיפשו את משה רבנו. למה? מישהו יודע למה הם חיפשו אותו? למה הם הציקו לו כל כך הרבה? מה הסיבה שהאנשים האלה חיפשו להפליל את משה רבנו לאורך כל הדרך? איפה שלא תרצה אם זה במן ואם זה מחלוקת קורח ועדת, איפה שלא תרצה דתן ואבירם. אפילו בפרשת שבוע קודמת, למה הראות על העם הזה, למה זה שלחתני? מה כתוב לפני זה? שם כתוב, כתוב שעמדו וניצבים. רש"י אומר כל ניצבים, בואו תראו מה כתוב פה. ויפגעו את משה ואת אהרון ניצבים לקראתם. ובצאתם יד פרעה ואמרו עליהם ירא השם עליכם וישפוט. מי זה ניצבים? אומר רש"י בקבלה מחז"ל, כל מקום שכתוב ניצבים זה דתן ואבירם. לאורך כל הדרך רק הם מציקים משה רבנו מחפשים אותו. למה? רבותיי, תנו לי היגיון אחד. בואו תשמעו את ההיגיון הכי הפוך שנראה לכם בראש. אומר המדרש, דע לך, דתן ואבירם, מה היה איתם, אתה יודע? אומר המדרש, דתן ואבירם, מה היה איתם? משה רבנו בא לקדוש ברוך הוא, אומר לו, ריבונו של עולם, אני לא מבין. משהו פה לא מסתדר לי. מה זה תינוקות של עם ישראל נזרקים ליאור? מה אתה? אתה השם, אתה רואה ואתה שותק? מה זה, זה הבנים שלך? אמר לו הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. פרעו בסוף פשוט עושה לי טובה. הוא המחלקת הברורה שלי. יש בנים, ילדים, בררה, לא טובים, שעתידים להיות רשעים, אז במילא הם צריכים למות, אני נותן לו כאלה רשעים, הוא זרוק אותם ליאור, הוא עושה את העבודה שלי, זה בסדר. הם רשעים, אל תדאג. אומר לו הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, משה אומר לו, תגיד לי, אבל למה הם נזרקים לי? אומר לו, גלוי וידוע לפני שהם רשעים. תשמעו מילים. אומר משה לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, לפניך גלוי, לפני לא גלוי, אני לא יודע. אני רוצה לראות. אמר לו, תפדל, קח שתיים. הוציא שתיים מהמים, את מי הוציא? הלאה, בכתו, דתן ואבירם. פעם שנייה, מכת חושך, רבותיי, מתו, או אחד מ-60 מישראל, אחד מ-600, לא משנה. מתו המונים במצרים, הרוב מתו במכת חושך. מי שלא האמין בגאולה ולא רצה אותה, מת. מי היה שם תקוע במכת חושך עוד פעם? דתן ואבירם. עוד פעם משה רבנו לוקח שתיים, מי זה? עוד פעם דתן ואבירם. איזה מנחוסים אלה, כל הזמן יוצא לו הקלף הזה. דתן ואבירם, שמשון ויובב, איפה שאתה מוציא, יוצא לך שתיים. מה ההיגיון שהם רדפו אותו, רבותיי, הבנתם? מה ההיגיון? שמעו מה כתוב. כתוב בספרים, אתם יודעים למה הם רדפו אותו? יש לאדם טבע, עכשיו תשמעו טבע מכוער שיש לאדם. יש לאדם, ותגידו לי אם זה לא נכון, יש לאדם טבע להתנכל למי שעשה לו טובה. למה? כי בפנימיות שלי יש לי הרגשה שאני חייב לו, ואני רוצה להוכיח שאני לא חייב לו, אז אני אראה את זה שכאילו, בואי נה, אני לא חייב לך כלום. אז הם רצו כל הזמן להוכיח שהם לא חייבים למשה רבנו שום דבר, אז הם נלחמו בו. רבותיי, דעו לכם, בדרך כלל מי שעושה לאדם הרבה הרבה בעיות, זה מישהו שעשית לו הרבה הרבה טובות. אם הוא לא ירא שמיים, זה אחד שירדוף אותך. עושים טובה לבן אדם, אם אין לו יראת שמיים, אין לו מידות, הוא ינשח אותך. חברים יקרים, לדעת, יש לאדם מדרגה של כפיות טובה. לדעת להתכפר, לא נכון, הוא לא עשה לי. מה אכפת לך להגיד שכן? זה עושה אותך קטן? כן, הרגשה של קטן, הרגשה של נתמך, הרגשה של מה פתאום, מה אני צריך אותו, אני יכול להסתדר לבד. אתם מכירים את הדבר הזה? זה נקרא, רבותיי, כפיות טובה. אדם שהוא כפוי טובה, אומר שלמה המלך, משיב רעה תחת טובה, לא תמוש רעה מביתו. אומר שלמה המלך, יש לי הבטחה אליך. מי שמחזיר לחבר שלו רע במקום טובה, אני מבטיח לו כל החיים לא ימוש רעה מהבית שלו, כל הזמן יהיה לו רע, רק צרות.